הבוקר, אם יש מישהו שאני מוכנה להפסיק שיר של דני רובס בשבילו, זה תומר איימן. בוקר טוב, תומר. יאללה, לכבודו לי לי. לא, לא, תקשיב, אתה לא, אם היית מבין את העומק של מה שאמרתי עכשיו. כן, כן, זה מדובר בהקרבה אישית. מה זה הקרבה? אבל רק בשבילך. תומר, מה העניינים? אני בסדר, נחתתי באמסטרדם, התעקשתם לדבר איתי. התעקשנו. אתה באמסטרדם ממש עכשיו? לא, לא, חזרתי ממש לפני יומיים. אוקיי, איך היה? היה כיף? היה קר? היה חזק, הייתי עם הסרט החדש, היה אינטנסיבי, היה מעניין, ואמסטרדם, כל מה שהיא מציעה, היה... הסרט על יונתן? כן. אוקיי. עכשיו לא הבנתי, זה סרט... רגע, אז בואי נגיד שאתה במאי והיוצר של יונתן אגסי יציל את חיי, בעיניי... ועוד של הרבה דברים אחרים, כמובן. כן, כן, אנחנו כמובן, אבל אנחנו כאן כדי לדבר על יונתן אגסי. אחד הסרטים המדוברים של החודשים האחרונים, צבר כבר המון צופים, כעת אפשר לראות אותו גם בהוט. אז זהו, בהוט זה הפך להיות סוג של סדרה, נכון? זאת אומרת, זה חלק מזה לפקיד. זה סרט בקולנוע, בקולנוע לב, עכשיו גם יש לנו בכל הארץ, הקרנות הוא 106 דקות, ערוץ 8 שמשותפים שלי מתחילת הדרך, ובאמת, אני הייתי עכשיו באיצפה, באמסטרדם, ומילה טובה לערוץ שידור ישראלי בימים האלה בכלל ובלי קשר. ערוצי שידור מאוד חשובים בעולם שידנו לי גבולות מותק חביבי. הסרט הזה דורש תשתושים, צנזורים, תרגיע בבקשה, ופה בישראל, בערוץ 8 ועוד, נותנים לי... הם נותנים את זה עד הסוף, כן. ממש עד הסוף. אלה 106 דקות מטלטלות. תשמע, מאיה ואני שתינו צפינו, זה לא יצא מהראש. האמת היא שאני רואה את הסדרה, אני לא ראיתי את הסרט, אני לאט לאט רואה את הסדרה ונחשפת לתוך עולם די מטורף ומורכב, ואתה יודע, בין אם מדובר באדם עצמו או ביחסים שלו עם המשפחה שלו, זה... איך בכלל, איך נולד כל הרעיון הזה? איך הכרת אותו, את יונתן? זה לא נולד כזה, הרעיון כזה לא ממש נולד. אני הייתי באיזה בר בלילה, הייתי בפרידה מבן זוג שלי, והלכתי לבר בדרום תל אביב, באיזה סוג של דיכאון קיומי כזה, אולי רוצה לסיים אותו באיזה הרפתקה, אולי לא, לא יודע מה עבר, ואני מדבר איתך לפני 10.5 שנים, ואני רואה איזה ברמן שלא משתין לכיוון של שאר הלקוחות, סליחה, אנחנו ברדיו וזה. לא, לא, לך על זה, אתה בתוכנית שלנו, זה בסדר. הכל בסדר, כן, לא יודע, כל הזמן יש צנזור, עוד מעט אפשר יהיה להגיד שום דבר. בקיצור, הבחור, יש איזה עשר, לא יודע, קבוצה של אנשים חכה לדרינק שלהם בלילה, אנחנו לא מעניינים אותו, אתה יכול, משהו, אתה בא לבר, אתה מבקש מהברמן שעשה לך דרינק, אתה משלם על זה, הולך הביתה. הוא בינתיים מתנשק ועושה אהבה עם אחד הלקוחות, הוא עולה מעל הדלפק של הבר, ומתחיל להתנשק ו... איזה גול נפש, רק כתובת בבקשה איפה זה קורה. אתה אמין לי שזה היה רגע באמת דוחה מושך כזה, מדליק יפה, אבל גם מטריף ומעצבן, כי אתה... עכשיו, מי שמציץ את חוקים בארץ במועדונים, זה מחוץ לחוקים, זאת אומרת, ברמנים הכי חתיכים במועדונים, במסיבות, לא מתחילים... כן, זה לא ברלין או ניו יורק. זה לא ברלין, הגבולות ברורים. וצילמתי את הבן אדם הזה בעיניים שלי, והלכתי די מבואס עליו. אני גם בטח קינאתי, אני לא יודע אם קינאתי בבחור שהתנשק איתו, אם קינאתי ביונתן שהתנשק עם הבחור ההוא, במישהו שם הלכתי בי וקינאתי, אבל גם משהו שם ב... כן, זה אי רצון שלו לצחק את חוקי המשחק, שגם מי שרואה את הסרט ואת הסדרה רואה את זה, זה מין שבירה של כל החוקי המשחק המקובלים. זהו, לא ידעתי עליו כלום. עוברת שנה, חצי שנה, אני לא יודע בדיוק, אני מצלם במצעד הגאווה בתל אביב, אז היה תקופה שצילמתי בדרך הביתה, לפני איזה 11 שנים, ואני מצלם שם מלמעלה מגורדון, ואז אני רואה אלפי אנשים, רובם הומואים, מזיעים, חום אימים, רוקדים, אף אחד לא נוגע בשני, כי חום אימים וכולם באמת, זה טירוף, אבל... יש איזה זוג שמתנשק לו שמה. עוד פעם, תראה, תראה מה זה. המשיקה הזאת רודפת אותך. אני אומר לכם, זה רודף אחריי. ואני יורד כאן במדרגות, מי שהכיר את כיכר גורדון, לא יודע מה יום אחד יש שם, כן בניינים, אין בניינים, מה יערסו שם, אבל יורדים במדרגות, עד אפשר היה עוד לראות מה קורה, ואני מתקרב. ואני מצלמת, אני חושב, אני לא זוכר בדיוק, אבל אז אני שואל את הבחור שהיה איתי, תגיד לי, מי זה היה הבחור הזה? ואני חושב, לא יודע אם נזכרתי באותו רגע שזה הבחור מהפר, אני לא בטוח, ואז הוא נותן לי חצי סתירה לו, תומר, בחיית, מה אתה עושה הצגות, אתה לא יודע מי זה, אני אומר, תשמע, לא יודע מי זה. שאלה. לא, מה זה יונתן אגסי, מה אתה לא... וככה התוודעת על התופעה ששמה יונתן אגסי? כן, כן, ככה ידעתי, אני לא בצד שאוהב פורנו, זה אפילו די דוחה אותי פורנו, במצד של לצרוך את זה, זה לא עושה לי את זה. אז באמת, כבן אדם שלא צורך ולא אוהב, אתה אומר שזה דוחה אותך ללכת לתעד חיים של כוכב
פורנו, סרטים למבוגרים וחיים קיצוניים. איך עשיתם? מעבר, אני חושבת שמעבר לדברים הקיצוניים שהוא עושה שם, והוא באמת חושף את זה עד הסוף, בלי הכבוד בכלל, בדיוק כמו שאני אוהבת, היחסים שלו עם אמא שלו שם, זה משהו שהוא כאילו על גבול הבלתי נתפס, כל כך יפה, כל כך ביזרי. היא פשוט מקבלת אותו, האישה הזאת, כמו שהוא. הוא לא מנסה להיות משהו אחר מולה. היחסים שלו עם אח שלו, עם אבא שלו, זה פסיכי. זה בפירוש באזורים מאוד מאוד רדיקליים של אלטרנטיביות משפחית. אגב, הוא ישר הסכים לעשות את הסרט הזה? כן, הוא בכלל, מנקודת המוצא שלו, שאחר כך התפרקה, הוא מכר לי את הסיפור, וגם הסיפור היה אמיתי, אבל הנרטיב שלו היה אמיתי. אני כוכב גדול, ואני, החיים שלי זה הוליווד, ובוא תעקוב אחריי. זה רחוק מהוליווד, זה בטוח. זה ראיתם, המקומות של הסרט, וגם הסדרה, והפרק, את אומרת שאת עוקבת אחרי הסדרה, והסדרה באמת הייתה מחשבה לקהל לחלק את זה לארבעה פרקים, כל פרק חצי שעה בהוט ערוץ 8, ופרק הרביעי, שאתה כבר רוצה שיונתן יצא מהעולם ויתושש ממנו, זה עוד יותר צניחה לעולמות העמוקים של נפש האדם. איך התמודדת עם זה? אבל אני חייבת לשאול אותך, כי ראיתי הכל בבת אחת, ובאמת בסוף של הסרט יש סיטואציות שאתה, וואו. אתה לא בא לך לזרוק את המצלמה ולהגיד, בוא אני אציל אותך מהגיהנום הזה שאתה נשפך לתוכו? לא, כי אני לא יכול להציל אף אחד מהגיהנום שלו, ואני לא יכול להציל אותך מהגיהנום שאת עברת, ומאיה עוברת כל בוקר, צהריים וערב, כל יום גיהנום, ואף אחד לא יכול להציל אותה מזה. זאת אומרת, כל המושג הזה של להציל אנשים, כל ההרס העצמי שלהם, אז בואו נשחרר את הדבר הזה. לא, אבל אתה כיוצר דוקו, כשאתה רואה את הדבר הזה ואתה נחשף לזה, כמה ממך רוצה לעצור את המצלמות, לקח את הבן אדם הזה כאילו, ואתה יודע כמה... כל הזמן, וכל הזמן, אבל המלחמה הזאת כל הזמן קיימת, אבל צריך להבין את הקונטקסט של הדברים, זה לא איזה סצנה שהוצאה מהקשרה. יונתן לאורך 5 שנים, ומה שאני אומר פה, יונתן היה אומר לכם בעצמו, אז לא שאני מדבר על יונתן מאחורי גבו, הוא אתמול היינו בהקרנה והוא אמר את זה. יונתן היה מכור 5 שנים, אני הייתי איתו בין עשרות למאות סצנות. אם אתם גם אפשר ברדיו לדבר יותר חופשי, אנחנו מדברים על שני סמים די מטורפים, סם האונס והג'י, והטינה שמזריקים. שזה קריסטל מת. זה מטורף. כן, קריסטל מת. הרי, וראיתם בסרט, הבן אדם מתעלף תוך כדי רעיון. זה קשה. אני עוד לא ראיתי את זה. מתעלף וקם. וואו. אז לא, אז אני יכול, את עברת את הפרק השני, הפרק השלישי הוא מאוד אינטנסיבי. יש רגע בסרט שזה הופך ממשהו שאתה אומר, אוקיי, יש לו בעצם, יש לו גם חיים, יש לו חלקים נחמדים לחיים, זה נגמר. זה כאילו נהיה בום. אתה רואה שהחיים שלו הם חור שחור. כל הסרט אבל עובר על איזו הצעה מעניינת בעיניי שיונתן מציע לעולם, לפחות זה החוויה שלי מולו. כן. ויצד השני, זאת אומרת, הסרט בפירוש מדבר על מחיר של איזה חופש נורא גדול, בואי, אבל הוא גם אומר שגם דיכוי מיני וגם לדכא את המיניות שלנו ולעשות יחסי מין זה גם בית כלא ועונש, איך מוציא מקום בין איזה חופש שיונתן מציע לעולם. הוא אומר, תפסיקו להיות צבועים, תפסיקו לבלבל לי את השכל. מין זה חלק שאנחנו, חלק מהחיים שלנו, אנחנו צורכים אותו, אנחנו אוהבים אותו, אני בצד שמספק אותו. הוא לקח את זה לאקסטרים, אבל תומר, הוא לקח את זה ממש לאקסטרים. לאקסטרים, ברמה של הרס עצמי קשה. הרס עצמי, וגם איזה בור עמוק בנשמה, שאתה אומר, איך אפשר להאביס את הבור הזה. אבל ביונתן יש משהו, שזה מה שגם בעיניי הסיבה לראות את הסרט ואת הסדרה, למה לעקוב אחרי סיפור כזה קיצוני? זה שיונתן נשאר בן אדם אנושי. נכון, כל הזמן, כל הזמן. וגם שוב, היחסים שלו עם המשפחה שלו, זה משהו שהוא שואב אותך. אמא שלו היא כל כך נטולת שיפוט, זה דבר מדהים לראות. שזה גם מצד שני, אתה אומר, את בא לך לנער אותה ולהגיד, איפה האחריות שלך כאימא, לבוא ולהגיד לו, די, מספיק, תראה אותך. אז אני חייב לעשות, ובמובן הזה זה לא פייר כלפי אנה, אני נכנס לסרט, למעקב לפני 10 שנים, שיונתן כבר כוכב גדול. אנה אמרה, לנית המלחמות שלי עשיתי עם יונתן מגיל 16 עד שאתה היית, אני ניסיתי בכל דרך אפשרית, אם זה לא ברור מהסרט או מהסדרה, אנה לא רצתה בן שחקן פורנו, ואנה לא רצתה בן שעושה ליווי, ואנה לא רצתה בן שמדרדר לסמים, בואי, היא לא רוצה והיא נגד זה, והיא בן אדם אפילו צנוע ופשוט. אבל הבחירה האמיצה של אנה הייתה להגיד, אוקיי, אני קופץ אתכם, יש אנה ויונתן גרים לא רחוק מגן לוינסקי, גן לוינסקי נלחם שם כל ה... הרבה מהג'אנקי והנרקומנים. יום אחד אנחנו חוזרים מהקרנה בקולנוע לב, ואנה אומרת לי, תסתכל. האפשרות השנייה שלי הייתה ללכת לבית דרך גן לוינסקי, גרה קרוב,
ולגלות שיונתן שמה בלי שיניים זרוק ברחוב, והוא ג'אנקי. מה אתה רוצה שאני... אגב, מה שלמה היום? היום זה לא יאומן. האמת היא שזה לא יאומן. לא הייתם צריכים לבזבז את השידור עליי, אתם צריכים לדבר עם יונתן הג'אנקי. האמת היא, אני מתה לדבר איתו. ראיתי כתבה איתו, עובד עדיין בפלורנטין. עובד בקיוסק בפלורנטין. כן. אאוט לגמרי מהסמים. וואו. קיבל בומבה מהסרט ומהסדרה. שיעלה. קיבל בומבה, ראה את הסצנות שהוא מאבד צלם אנוש ומתפרק שם בסצנות הקשות. זה קשה. וואו, תומר, תקשיב, אנחנו חייבות לסיים, אבל בנימה אישית באמת. אתם רדיו תל אביב, אבל יש לנו הקרנה חינם לתושבי הדרום, מקווה שלא יתלו קסם. מתי, איפה נפרסם? יום חמישי לדרום בקיבוץ ניר עוז, הולכים לאנשי הדרום. יונתן, אחרי שעוברים את עזריאלי, הוא כבר לא יודע איפה הוא, מאבד אוריינטציה. או ברלין או תל אביב. וקוניון, ערוץ 8, המלכות של ערוץ 8, שבחרו בפרויקט הזה. תומר, אתה פשוט, באמת, כל מה שאתה נוגע בו כל כך מרתק ומעניין, ותמיד... אני לא שאני שנה וחצי, אני רוצה לחזור לישון, תחזירו. יאללה, נשמע, ביי, לילה טוב, לילה טוב. תומר, בהצלחה, תמשיכו להצליח. תודה על הנתיבות הזאת, יאללה, ביי. ביי, בוקר טוב. איזה בן אדם, את מבינה למה אמרנו שצריך לדבר איתו שעה? עכשיו אפשר היה לדבר על זה. שעה, שעתיים, כל היום בא לי לעבור לגור אצלו. בא שהוא יעשה עליי דוקו. אגב, הוא צודק, אני בוקר, צהריים וערב, עוברת גיהנום. כל פעם שאת עולה על ההליכון זה גיהנום, מאמי. יאללה, תסורת. דיווח התנועה בחסות. לקוחות כללית. הילד זקוק לטיפול רגשי, רכיבה, שחייה או ספורט טיפולי. ללקוחות מושלם פלטינום מגיעים 25 טיפולים נוספים ועד 70 טיפולים בשנה, כפוף לתקנון. באלון צפון, נומס ממחלף מבוא אלון, עד דוב הוז ממחלף חולון בקיבוץ גלויות, עד למחלף השלום. דרום ממחלף שיבת כוכב.